ועכשיו יש איבנט לזמן מוגבל, שאם אתה קונה את האופנוע אתה מקבל מדים של שוטר. תשמע, זה נשמע מגניב. אם זה היה באלביון הייתי קונה, אחי. כן, הנה בוא סתכל. תסתכל, אני זה לא די יכול יקר. להסתכל, אחי יקר, אני בלחץ קצת. יש לי עוד 3 סטיקים על 8-2, אני באופבון. עניין של מזל. בוא נראה כמה זה עולה באמת. 1.3 מיל כבר, אחי. רק שלא יופיע עליי אף בן אדם. כאילו יותר יקר ממה שחשבתי. בום. אחי, עליתי ל-level 7. תיק אחרון. קדימה, קצת מזל בחיים. היי. עכשיו, זמן לרוץ. טה-נה-נה-נה-נה. נה-נה. טה-נה-נה-נה-נה. נחמד לי האופבון. אתה מסתובב שם סולו עכשיו? לא, אני קודם כל פאק. היי בויז. היי בויז, ביי בויז. היי. היי. No, no. No, thank you. No, thank you. אחי. הם על זאבים, הם תופסים אותי? אני לא יודע אם הם תופסים אותי, אגיד לך את האמת. זה יעכב אתכם קצת. בתקווה שאין להם עוד חברים בדרך. הנה עוד חבר בדרך. הנה עוד חבר בדרך. זה. כן. זה. כן. מה קרה לקייפ שלי? טוב, זה אחלה. איך אני נתקל בחרא הזה? איך אני נתקל בחרא הזה? מה אחי? איך הוא... פאק מי. איך אני... זה המזל. לפחות קיבלתי את הפיים.